אני מלאה תשבחות לאדלה. והכל ברצון טוב ובחיוך ובשמחה ופגש אותי לב ללב. אני מזה שנים סובלת מסכרת. הרופאה כמובן מאוד רצתה שאני אקח כדורים, ואני התעקשתי על פעילות גופנית ועל אוכל מזין ובריא. אבל כשבעלי נפטר, פתאום הערכים התחילו לקפוץ, 157, 190, וזה התחיל לדאיג אותי. לפני שנים אני נתקלתי בספר של אדרת, וכשראיתי את הפרסום שלה שהיא פותחת קורס, ישר עטתי על העניין ונכנסתי להליך של 8 שבועות הקורס עצמו. עכשיו, ההליך הזה מאוד התאים לי, כי כל שבוע השתנו דברים. זה לא נפל עליי בבת אחת, אלא יכלתי להסתגל למצב כלשהו, להוסיף עוד משהו לבריאות. מאוד נהניתי, וגם הייתה חברותה, והדרת כל הזמן מוסיפה לנו סרטונים ומסבירה ומסבירה ומסבירה. דבר נהדר היה, היא כינסה אותנו אצלה בבית באור עקיבא, והיא עשה לנו סדנת בישול, ופשוט התמוגגנו. זה פשוט הייתה חגיגה לשמה. 8 שבועות יפהפיים. התוכנית של הדרת סידרה אותי מבחינת יום, היא סידרה אותי מבחינת צירופי מזון נכונים. אני לא בדקתי את הסוכר, אני לא ניגשתי להישקל, זה לא עניין אותי. אני הרגשתי כלילה אנרגטית, וזה היה לי נורא חשוב. הרגשתי טוב עם זה. ואני ממליצה באמת לכל מי שסובלת. זה כל כך פשוט. וזה גם מין משהו כזה שמפנק אותנו. ולמה שלא נפנק את עצמנו? מגיע לנו.